מחר אני אלך להתקין בו את התוכנה יצר כתב הודעה אלקטרוני. את התוכנה מורידים פה מהכתובת bmcall.coil email generator. הנה הכתובת שוב פעם, bmcall.coil email generator. זה הכתובת, נכנסים לאתר, לוחצים על הורד כעת, זה 30 יום חינם ללא הרשמה, ללא התחייבות כלשהי. אחר ההתקנה מופיעים לתוכנה, וככה התוכנה נראית. יש לכם פה קמפיין לבחירה. אני אצור קמפיין חדש, נקרא לו פייסבוק, רגע אני באנגלית, פייסבוק לוח מודעות, כן? אני עושה אוסף חדש, ויצרתי קטגוריה שנקראת פייסבוק לוח מודעות. מה זה אומר? יש לי אתר, יש לי עמוד, קבוצה ציבורית שקוראת לה לוח מודעות חינם, אני רוצה להוסיף לחברים דרך הדואר אלקטרוני, אז מה שאני עושה, אני הולך לתוכנה שלי, ובוחר סוג רשימה, יש לי ישראלי או לזה, אני צריך ישראלי, נכתוב פה 20, אני רוצה 20 נמנים, נבוא ליצור רשימת נמנים, לחץ על צור רשימה עכשיו, התוכנה יוצרת לי במהירות, וזה כבר הועתק לזיכרון, אני חוזר חזרה לעמוד הפייסבוק שלי, בא להזמן באמצעות דואר אלקטרוני, ועושה קליק ימני והדבק, והזמן. זה כל הסיפור, ככה אני בעצם הזמנתי עכשיו, דרך התוכנה 30 או 20, כמה זה היה? 20 כתובות, אני יכול, עכשיו אני אעשה פה גם כן שמירה כדי שהרשימות האלה לא יעלו שוב פעם, עושה שמירה וזה שמר לי את ה... אז אני עושה רשימה חדשה שוב פעם, זה כבר עתק לזיכרון, אני חוזר לזה, לוחץ על הזמן באמצעות דואר אלקטרוני, עושה קליק ימני והדבק, עושה הזמן, ושוב פעם הזמנתי, ושוב פעם אני אעשה פה שמירה כדי שהרשימה הזו לא תחזור על עצמה. כן, פשוט וקל, שוב פעם, הכתובת להורדה, email generator, ב-bmcall.coil, email generator, זה האתר, קצים על הורד כעת, תהנו, תוכנה נהדרת, יכולה לעזור לכם בהרבה דברים נוספים, שיהיה לכם בהצלחה.